חודש טוב לכולם, שבוע טוב, בשורות טובות. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אנחנו כבר 30 יום לפני ראש השנה, לפני חודש תשרי, ושואלים ודורשים בענייני עבודת חודש תשרי. ואנחנו כמובן צריכים להתחיל בענייני עבודת ראש השנה. וחשבתי שנכון לעשות איזושהי פתיחה, סקירה כללית על עבודת חודש תשרי, ואולי גם נתחיל קצת בענייני ראש השנה. אם כן, דבר ידוע שיש לנו בסדרי העבודה, בסדרי הכוונות של התפילות, שני מושגים שנקראים סדר ימים וסדר זמנים. והמשמעות היא שבעצם כל השנה כולה, כל יום ויום, יש בעצם שני שעונים שעובדים ונעים. השעון אחד או הלוח שנה אחד נקרא לו סדר ימים. הוא התחיל בבריאת עולם, ביום הראשון של בריאת העולם, ומאז הוא ממשיך והולך יום אחרי יום. המשמעות של סדר ימים היא למעשה ימי החול ושבתות. אנחנו בכל יום ויום, יש לנו את המשמעות של אותו יום, לפי סדר חגת נעיים, יום ראשון הוא בחסד, יום שני הוא בגבורה, יום שלישי בתפארת, וכן עד שבת שהיא במלכות, עם כל סדרי העליות המיוחדים שיש לכל שבת ושבת. זה סדר ימים. סדר הימים הזה ממשיך כמובן לחודשים ושנים, והוא למעשה סדר תפילות החול ושבת. לעומת זאת ישנו סדר אחר שנקרא סדר זמנים. סדר הזמנים חייב גם כן לעבוד דבר יום ביומו, משום שאם הוא לא מתקדם כל יום ויום הוא לא יכול להגיע לחגים ולמועדים. אבל ברגע שמגיע חג או מועד, דאורייתא או דרבנן, אז אומר רבנו הארי, נפתחו ארובות השמיים. דהיינו, השפע הרגיל של ימי החול נחשב כמעיין הנוטף טיפין טיפין, אבל ברגע שנפתחו ארובות השמיים, מגיע חג או מועד, אז כבר לא ניכרת הבחינה של ימי החול לעומת אותו שפע של החג. אז בעצם ברגע שיגיע ויתחיל חודש תשרי, דהיינו בליל יתקדש חג של ראש השנה, אנחנו נפסיק לעסוק בסדר ימים, למרות שסדר ימים ודאי ימשיך לפעול, הוא יפעל מאליו, ואנחנו נעבור לעסוק בסדר זמנים, מראש השנה עד יום אחרי אסרו חג. עד אז אנחנו עובדים בסדר זמנים ועוזבים את סדר הימים. המשמעות היא שכוונות התפילות, אפילו בימי החול שבין ראש השנה ליום הכיפורים, או בין יום הכיפורים לסוכות, לא מכוונים אותם, אלא ישנם כוונות אחרות שקשורות לימים הללו, שבין ראש השנה לכיפור, או בין יום הכיפורים לבין סוכות, וקל וחומר ביום הכיפורים, בראש השנה עצמו, ביום הכיפורים, ובסוכות ובכל המועד ובשמיני עצרת, שוודאי שהכוונות הם, וסדר העבודה הוא אחר, הוא של סדר זמנים, של החגים ושל המועדים. אז במה עסקינן? סדר הזמנים הזה, כתוב בתיקוני זוהר, שיש לו גם כן חגת נעיים לסדר הזמנים הזה, כאשר התיקוני זוהר מסביר שהחסד שלו נתקן בימי פסח ובימי העומר, והגבורה שלו נתקנת מראש השנה ועד סוכות, והתפארת שלו נתקנת בשבועות, כך כותב התיקוני זוהר, והנצח וההוד שלו נתקנים בחנוכה ופורים, ועל יסוד ומלכות אין לנו גילוי בתיקוני הזוהר. אז כשאנחנו עכשיו עוסקים מראש השנה ועד שמיני עצרת, אנחנו נמצאים בגבורה הכללית השנתית של כל השנה הזאת החדשה שנקראת תשפ"ו, הבאה עלינו לטובה.
אז אנחנו עוסקים בבחינת הגבורה הזאת, ויהיה לנו גם הרבה מאוד מיתוקים לגבורות, בראש השנה ובעשרת ימי תשובה, וכמובן אחר כך תבוא השפעת החסדים בסוכות. העניין הוא שכאן אותו סדר הזה של תיקון, מה שמכונה הגבורה בכללות השנה, שיש בה כמובן אק ואצילות ובריאה ויצירה ועשייה, אנחנו צריכים לתקן אותה בסדר לכאורה במודל הרגיל של כל יום ויום, לכאורה זה אותו מודל, שנקרא אחור, נסירה, פנים וזיווג. דהיינו, אנחנו מתעסקים בדרך כלל בתוך עולם האצילות, בזון דאצילות, וכל ההשפעות והזיווגים שואפים למטרה הזאת של תיקון זון דאצילות. אז כשאנחנו נמצאים בתוך אק ואביה של הגבורה השנתית, אנחנו מתעסקים עם הזון דאצילות של אותה הבחינה המדוברת, ואנחנו רוצים לתקן אותם, את זון הללו, בבחינת אחור באחור. אז צריך לבנות אותם, צריך לבנות את זה מלוא קומתו, וצריך לבנות את הנוק באחוריו, וצריך לנסור אותם, וצריך להביא אותם פנים בפנים, וצריך גם לזווג אותם. רק שביום רגיל כל זה יכול להיות בתפילה אחת, כי באותה תפילה אני עוסק בזון מאוד פרטיים, בסדר הימים ולא בסדר הזמנים. דהיינו, סדר הזמנים נתקן מאליו, אני בעיקר עוסק בסדר הימים ביום רגיל, אני עוסק בזון של תפילה פרטית, אז זה יכול לקרוא הדבר הזה תוך תפילה אחת. ואם אנחנו רוצים לתקן משהו יותר כללי ביום רגיל, שנקרא זון דקד שעות, דיברנו על זה בעבר, זון של יממה שלמה, אז זה לוקח 3 ימים לתקן אותו. ביום הראשון בונים אותם אחור באחור, ואחר כך בלילה, שאחרי היום הראשון נוסרים אותם והביאים אותם פנים בפנים, זה ביום השני, ואחר כך ביום השלישי מזווגים אותם, אז לוקח 3 ימים. אבל כאן אנחנו עוסקים בזון כוללים דכללות השנה, והמודל הזה שנקרא אחור ונסירה ופנים וזיווג, הוא לוקח מאלף דראש השנה ועד שמיני עצרת. ואומנם רבנו הארי אומר שלמעשה זה יכל גם כן להיות ביום אחד, אבל מה שגרם את העיכוב ואת האיחור זה חטא הדם הראשון. חטא הדם הראשון גרם שהזיווג לא יקרה ביום השבת הראשון שהיה מיד אחרי שבת ראשונה דששת ימי בראשית, אלא שהזיווג של זון נתעכב עד לשמיני עצרת באותה שנה, וכך זה נקבע שזה יהיה בכל שנה ושנה. אז נמצא שאנחנו בראש השנה נתפלל את התפילות, אז אם אני אדבר עכשיו על תפילת שחרית של ראש השנה, אנחנו נתחיל אותה כרגיל מהעקדה וקורבנות, ואחר כך זמירות ויוצר ועמידה. אנחנו למעשה נעלה ברורים ששייכים לא לתפילה פרטית של יום א' בתשרי תשפ"ו, אנחנו נעלה ברורים ששייכים לזון הכוללים דכללות השנה. ואותם זון הכוללים דכללות השנה, אז הבירורים שלהם עכשיו עולים ב2 ימים של ראש השנה. תכף אני אסביר למה 2 ימים. ואני למעשה בונה את זון קודם כל אחור באחור, בדומה למה שעושים יום רגיל, וזה קורה עכשיו בתפילת שחרית. מתחילת ברכת אבות עד לתיבת באהבה, אנחנו נוכל לבנות את זה ולבנות את נוק באחוריו. אלא, עכשיו תבוא הנסירה בתיבת באהבה, ואנחנו נוכל עכשיו ביום ראשון של ראש השנה, לא נוכל לבצע את כל הנסירה של זון הללו שבנינו אותם. אלא הנסירה הזאת תיקח עד ערב יום הכיפורים. מה כן מצליח לעשות? נוכל למסור מזה ונוק את בחינת הכתר שלהם. זה ביום הראשון של ראש השנה. ביום השני נוכל להמשיך לנסור את בחינת החוכמה שלהם. ביום השלישי, שזה צום גדליה, יום שלישי של 10 ימי תשובה, נצליח לנסור את בחינת
הגבורה שלהם, וככה אחר כך את הבינה, סליחה, ואחר כך את הדעת, ואחר כך את החסד, ואת הגבורה ואת התפארת, ואת הנצח, וביום האחרון, ערב יום הכיפורים, אנחנו נמסור 3 ספירות שלהם, שזה נקרא הוד יסוד מלכות, בראשי תיבות הים. נמצא ש10 ימים ייקח לנו למסור את זב ונוק הכוללים הללו, של כללות השנה, שעכשיו אנחנו עוסקים בהם. ואז הנסירה התארכה. אחר כך ביום הכיפורים יהיה משהו מאוד מיוחד שאנחנו לא מוצאים אותו בתפילות רגילות. עלייה של הנוק אל אמא הילאה. דבר שלא מוצאים אותו כל השנה כל כך, אבל זה ביום הכיפורים קורה אצל נוק הכוללת הזאת, עם האמא הכוללת, וצריך להבין על מה אנחנו מדברים, אבל על כל פנים, באופן כללי מדובר על עליית כל מצוות יום הכיפורים עניינם, עליית הנוק אל אמא. אחר כך, כשאנחנו נגיע לימים שבין יום הכיפורים לסוכות, ולימי סוכות ולסוכה, ולארבעת המינים, אנחנו נעסוק בפעולה שיש אותה כל השנה, אבל היא נעשית תמיד בתפילה אחת, ואפילו בכמה מילים של תפילה אחת, וכאן היא תיקח את כל הימים הללו, של בין יום הכיפורים לסוכות, ואת סוכות, ואת המצוות סוכה, ואת 4 המינים, זה המשכת החסדים להמשיך. ואחר כך, ביום הושענא רבה, תהיה פעולה שגם קיימת כל השנה, קוראים לה נשיקין, והיא נעשית בדרך כלל בברכות האמצעיות של העמידה, אבל כאן היא תיעשה בחבטת הערבה, בהושענא רבה. ואחר כך בשמיני עצרת, בתפילת מוסף, בכתר, ייתנו לך, כשאומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, יהיה זיווג הזון הללו דכללות השנה. אז רואים שזה נמשך 21 יום. כל הפעולות הללו, שכשמדובר על זון פרטיים של יום פרטי, או של תפילה פרטית, הם קוראים בזמן מועט, וכאן הם צריכים, זמנם מתארך, ובפרט בגלל חטא אדם הראשון שעיכב את העניין, וזה נקבע לדורות ככה שזה יהיה בעיכוב, אז זה צריך את כל הזמן הזה. איפה נכנסת מצוות השופר? איפה שופר נכנס פה בסיפור? כל השנה לא תוקים בשופר. למעשה השופר עושה פעולה שגם קיימת כל השנה, בזון הפרטיים, ושם לא צריך שופר. וכאן, בתפילות שחרית ומוסף של ראש השנה, צריך שופר בשביל הפעולה הזאת. מה הפעולה הזאת? הפעולה שנקראת להעמיד את זב ונוק פנים בפנים. דהיינו, אחרי שנעשית לזב ונוק נסירה ביום ראש השנה, בתפילת שחרית, גם בתפילת מוסף נעשית להם נסירה, זה בחינות שונות. אז אנחנו צריכים להביא אותם, להביא להם מוחין בפנים, שיחזרו להיות פנים בפנים. את זה פועל השופר. וכל השנה אנחנו מביאים מוחין דפנים בלי שופר, כי אנחנו עוסקים בזון פרטיים, לא צריך שם שופר. אבל בזון הכוללים דכללות השנה, קבע המאציל שהמוחין דפנים שלהם, השם באור פניך יהלכון, זה גילוי פניו, מאור פניו של הקדוש ברוך הוא, התקיעות שופר, זה יקרה על ידי השופר, ולא בלי שופר. חוץ מכשחל בשבת, זה סיפור אחר. אז על כל פנים, אז הנה, פה נכנס השופר. הוא נכנס באותו המודל שנקרא, שקראנו לו אחור נסירה, פנים זיווג, הוא למעשה מביא את המוחין דפנים, למי? לזון הכוללים דכללות השנה. או כמו שהגדרנו יותר בפרטות, זה הגבורה של הזון הכוללים, על כל פנים, היא בכוח השופר באים לה המוחין דפנים. אז בעצם אנחנו רואים, המודל נשמר, אחור נסירה, פנים זיווג, הוא לוקח הרבה יותר זמן, הוא מתבצע על זון דכללות השנה ולא על זון פרטי של תפילה מסוימת, ובתוכו נכנסים המצוות של החגים. השופר בראש השנה מביא בחינת פנים, יום הכיפורים שזה גם העינויים וגם התפילות, 5 עינויים ו5 תפילות, פועלים את עליית הנוק לאמא, שזה דבר שפחות בא לידי ביטוי כל השנה. אחר כך יש לנו את הסוכה ו4 המינים שמביאים את החסדים, שזה יש כל השנה, אבל עכשיו החסדים האלה באים, זה חסדים גדולים שבאים לזון הכוללים, הם באים בכוח לולב ומינב וסוכה,
והזכרנו את חבטת הערבה, שזה בחינה שנקראת נשיקין, כן, מנהג נביאים, והזיווג בשמיני עצרת, שהוא נפעל על ידי כל מה שאחר כך, לפני זה מקדימים לו הרבה מאוד הקפות ועניינים, ואחר כך נפעל, כולם משרתים את הזיווג הזה מסתמה, ואחר כך הזיווג נעשה במוסף. פתוח סוגריים, יש שאלה, ראיתי באחרונים, למה עושים גם הקפות אחרי שהזיווג כבר נעשה, במנחה, במוצאי. טוב, נעזוב את העניין הזה כרגע. ניכנס קצת לראש השנה. ואמרנו שבראש השנה אנחנו צריכים לבנות את זון אחור באחור. אז זה סדר מאוד דומה למה שנעשה כל השנה. כמו שאמרנו, קורבנות, זמירות ויוצר, אנחנו מעלים ברורים. אבל זה לא ברורים של יום פרטי, זה ברורים של כללות השנה. אז אנחנו צריכים בקורבנות לעלות את השברי כלים הנמוכים יותר, שנקרא כלים חיצוניים, בהיכלות שעולים, כמובן זה היכלות שמתאימים בשביל עליית ברורים לכללות השנה. ואחר כך בזמירות אנחנו נעלה את הבחינה הממוצעת, שנקראת כלים אמצעיים, בהיכלות משלהם, בעולם היצירה. ואחר כך כשנגיע לעולם ליוצר, ברכת יוצר, אנחנו נעלה את הכלים הפנימיים, בהיכלות של ברכת יוצר. וכשנגיע לשמע ישראל, אנחנו נמשיך מוחין לזה, כמובן על ידי זיווג אבא ואמא וזיווג הדרום המעלות, ונמשיך מוחין לזה. לזה בכללות השנה. ואנחנו נמשיך את המוחין הללו בברכת אבות, ונבנה אותו, ונבנה במקביל אליו, באחוריו אנחנו נבנה את הנוק. וכאן בראש השנה מודגש יותר עניין שהוא נכון כל השנה, שלמעשה הנוק שעומדת באחורי זה, היא כוללת שתי בחינות שנקראות לאה ורחל. כידוע שרחל עומדת באחורי זה מחזה שלו ומטה, ולאה עומדת באחורי זה מעורפו, מקום התפילין, קשר של תפילין, ועד לחזה. וזה יותר מודגש בראש השנה, הן בעניין הזה בעיקר בעניין של הנסירה. כי למעשה, כל השנה כולה אנחנו נוסרים יחד ביום רגיל את לאה ואת רחל. הן מוזכרות בסידור, כתוב שמה שהן נעשות פרצוף אחד ונוסרים אותו מזה. אבל בראש השנה הנסירה שלהם נעשית בנפרד. קודם יש נסירה ללאה, ואחר כך יש נסירה לרחל. וכאן צריך לפתוח סוגריים ולומר בקיצור, שהלאה המדוברת כאן היא לא לאה רגילה, שתמיד עומדת פנים באחור מול זה. כי מי שעומד פנים באחור מול זה, הוא לא מחובר, אין שייכות לנצור אותו. אלא הלאה המדוברת כאן בראש השנה, כמו שכותב השמן ששון, היא למעשה חלק עליון של רחל, שעומד במקום שאמורה להיות לאה, והחלק הזה עומד אחור באחור עם זה, והוא זה שנקרא פה לאה לצורך העניין. אז נמצא שזו רחל, זה שני חלקים של רחל, שאחד מכונה בדרך השאלה לאה, והשני נקרא רחל, והם נמסרים כל אחד בנפרד בזה אחר זה. מתי הנסירה קורית? כמו ביום רגיל במילת באהבה. ואיך עושים נסירה? נסירה עושים על ידי דור מיתה, על ידי שינה. הרי הפסוק אומר, ויפל השם אלוהים תרדמה על האדם, ויקח אחת מצלעותיו, ויסגור בשר תחתנה. וחז"ל הסבירו במסכת עירובין, למאן דאמר אחד, שדו פרצופין נבראו, דהיינו, שהיו עומדים זה ונוק אחור באחור, כשהיא מחוברת בגבו, והצד הזה של האחור נקרא אחת מצלעותיו. כאשר ויפל השם אלוהים תרדמה על האדם, אז כשאנחנו מבארים את זה כלפי זון העליונים, הכוונה שהמוחין נסתלקו מזון, ועמדו על גבי ראשו, כמו שיש אצל האדם התחתון, בזמן שהוא הולך לישון, אז הנרן חי שלו מסתלקים ממנו, ורק הערה נשארת, וההערה הזאת מעל גבי ראשו מאירה אליו, היא נקראת
כיסתא דחיותא, כך לשון הזוהר, שזו הוא מעט חיות שהוא צריך לקבל מבחוצה לו, אבל למעשה בתוכו הנרן חי כבר לא נמצאים. אז כך גם פה נסתלק הוא המוחין מזה, וכיוון שידוע שהמוחין כוללים 4 בחינות, שנקראים חוכמה ונקראים בינה, ויש מאחורה במוח הדעת חסדים וגבורות. אז זה נקרא חוג, חוכמה ובינה, חסדים וגבורות. הם נמצאים בזה, ויש כאלה 4 מצד אבא, ו4 מצד אמא, זאת אומרת יש לו 8 בחינות כאלו. כולם מסתלקים ממנו בזמן השינה, בזמן הדורמיתה. זה קורה גם בזה הפרטי בתפילה, זה קורה גם בזה של כד שעות בתחילת כל לילה, ועכשיו זה קורה בזה הכולל בכללות השנה. מסתלקים ממנו המוחין, ונכנסים, וחלקם עומדים על גבי ראשו מאירים לו, וחלקם שנקרא בינות וגבורות נכנס אל תוך הנוק, ובונה אותה, ויבן השם אלוהים את הצלה. זה בונה אותה בגבו, מבחינת להיות בבחינה של קומה שלמה בגבו, וכיוון שהיא מקבלת את הבינות והגבורות האלה לא ממנו, כי הרי הם נסתלקו ממנו, ומי שנותן לה אותם זה אבא ואמא, או יש מקומות שכתוב שזה אמא, אז נמצא היא כבר לא זקוקה לו, ובזה היא ננסרת ממנו. ננסרת ממנו יכולה לבוא פנים בפנים. אז הפעולה הזאת שנקראת נסירה, היא תקרה בזון הכוללים דכללות השנה שאנחנו מדברים בהם, ביום ראש השנה, במילת באהבה. זה קורה גם בערבית, גם במנחה, וגם בוודאי בשחרית ומוסף של ראש השנה. והנסירה הזאת, כמו שאמרנו, היא לא תוכל לקרוא עכשיו בשלמות, כי היא תצטרך לקחת 9 ימים, עד ערב יום הכיפורים. ולכן ביום ראש השנה הראשון תנסה רק הכתר שלה מהכתר שלו, ביום שני של ראש השנה חוכמה שלה מהחוכמה שלו, ואחר כך זה בינה ואחר כך זה דעת, עד שביום האחרון של ערב יום הכיפורים ינסרו לגמרי. אז נמצא שהנסירה הזאת היא רק מתחילה עכשיו ביום ראש השנה, ובכל זאת, למרות שהנסירה הזאת רק מתחילה, בשביל הבחינה הזאת שכן ננסרה עכשיו, שנקראת כתר, כלפיה אנחנו תוקעים בשופר, ומביאים את הבחינה הזאת שננסרה להיות פנים בפנים. זאת אומרת, אנחנו לא מחכים עד ליום הכיפורים, כדי לסיים את כל הנסירה, ואז להביא אותם את כולם פנים בפנים, אלא כל בחינה כזו שננסרת, אנחנו כבר נביא לה את המוחין דפנים, וכמו שאמרנו, בשני ימים של ראש השנה, המוחין דפנים יבואו באמצעות השופר. באמצעות השופר. עכשיו, ברצוני להראות איזושהי תמונה מתוך הסידור, שקצת אולי יעזור לכמה מאיתנו להבין איך נראית הנסירה הזאת בסידור. אז הנה אני פתחתי כאן את הקובץ הזה שנקרא שבילי אגן ראש השנה, וכאן אפשר לראות שכתוב בראש העמוד, זה תמונה מתוך סידור ראש השנה, כתוב בראש העמוד בשורה העליונה, ואז מסתלקים מהזה 2 צלמים דאח דפנימיות. אנחנו לא נסביר את כל המילים שכתובים כאן, אבל כולנו מבינים שאם כתוב מסתלקים מהזה, זה זמן של דורמיתה, זה זמן של שינה. 2 צלמים זה פשוט, כי זה גם מוחין שהוא קיבל מצד הבא, וגם מוחין שהוא קיבל מצד אמא. דאח, נתייחס לזה קודם, נתייחס לזה כרגע כבחינה של אחור. בחינת המוחין דאחור שלו, מסתלקים ויוצאים ממנו, והמילה דפנימיות, אנחנו נסביר אותה עוד מעט. כולם מסתלקים ממנו, ואפשר לראות כאן את השמות הקדושים, שנמצאים מתחת לכותרת שנקראת צלם דישס על גבי רשע דזה. ישס זה כינוי בעצם לחוכמות ולחסדים שישארו מעל גבי ראשו של זה, בזמן שהוא ישן, ויעירו לו את אותה חיות שהוא צריך לקבל גם בזמן השינה, כיסתא דחיותא.
מה אני רואה מתחת לכותרת צלם דיאשס על גבי רשע דזה? אני רואה שמות, שם של אקיה ושם של הוויה מנוקדים בקמץ. אז אני יודע שקמץ זה כתר. אחר כך אני רואה בצד ימין אקיה והוויה בפתח. אני יורד עוד קצת ואני רואה אקיה והוויה בסגול, ואני יורד עוד קצת ואני רואה אקיה והוויה בחיריק. ראשי תיבות של פתח, סגול, חיריק, זה פסח. אין שום קשר לפסח פה, אלא פשוט מה שנמצא בפתח זה חוכמה, מה שבסגול זה נצח, סליחה, זה חסד, ומה שבחיריק זה סגול. כשאני עובר לצד השני, השמאלי, אני רואה אקיה והוויה בניקוד צרה, זה בינה, מתחתיו אקיה והוויה בניקוד שווה, זה גבורה, ומתחתיו אקיה והוויה בניקוד קובוץ, שזה הוד. אז נמצא קו ימין, זה היה לי חכן, חוכמה חסד נצח. צד שמאל אני רואה את בגה, בינה גבורה והוד. באמצע אני רואה, בראש ראיתי בקמץ, זה הכתר, ואחר כך מתחתיו אני רואה אקיה והוויה שמתחילים להיות כפולים. פתאום יש לי שני אקיה ושני הוויה, כי זה קו אמצעי, והקו האמצעי הוא כפול מחסדים ומגבורות. אז אני רואה שם ניקוד שנקרא או, זה ניקוד של הדעת, נקרא ניקוד מוצא. מתחתיו אני רואה עוד פעם אקיה והוויה כפולים, ניקוד חולם, זה תפארת, ומתחתיו אני רואה עוד פעם אקיה והוויה כפולים בניקוד שורוק, זה היסוד. כל אלה הם למעשה האורות שהם יצאו מזה בזמן השינה. מתחתיהם, והם נקראים נרן חי, מתחתיהם יש מדרגה יותר נמוכה שגם הייתה בתוך זה, והיא נקראת המוחין עצמם, ואני יכול לראות שבצד ימין יש לי שמות של אב, סג, מה ובן. בצד שמאל יש לי שמות של גם אב, סג, מה ובן, אבל לא הוויה שלמה, אלא יות כיוו, יקו. יקו דאב, יקו דסג, יקו דמה ויקו דבן. ובאמצע אני רואה כפול שמות שנקראים אקווה. אקווה, א', ק', ו', ק', ויש כאן צורות שונות של אקווה. בעצם כמה מוחין יש כאן? מי שישים לב, יש לי 16 מוחין. למה? בצד ימין חוכמה, בצד שמאל בינה, באמצע זה חסדים וגבורות, כשכל אחד מהם כלול גם מחוכמה, בינה, חסדים וגבורות. דיינו, החוכמה כלולה מחוב חוג, פרטיים שלה, גם הבינה, אז נמצא שזה 4 כפול 4, זה 16 מוחין. וכולם כתוב עליהם דאבא, דאבא, דאבא. למה? כי הבחינות דאימה הולכות אל ענוק. אלה הבחינות של אבא שהולכות לעמוד מעל גבי רשע דזה, כמו שזה כתוב בכותרת שיש כאן בעמוד. הנה כאן יש כותרת, אני לא מצליח לסמן אותה, אבל תוכלו לראות אותה כאן, שכתוב על גבי רשע דזה. זאת אומרת, המוחין הללו לא נכנסים לזה, לא לכוון להכניס אותם לזה, הפוך, לכוון להוציא אותם מזה. ומתחת יש בצד ימין 3 כלי חוכמה דזה, 3 כלי בינה דזה, ו3 כלי דעת דזה. בעצם מה ראינו פה? ראינו פה סדר שטבע אותו הרשש, שהוא אמר שכל כוונה והמשכת שפע ומוחין צריך להיות לה, היא צריכה להיות בנויה לפי סדר של מה שמכונה כל צמא. אני אתחיל מהכף של הכל, וכאן יש לי כלים. הנה הכלים למטה, ג' כלי חוכמה דזה, ג' כלי בינה דזה, וג' כלי דעת דזה. בעצם לזה יש 10 כלים, אבל כאן ציירו רק את 3 העליונים שלו, כי אני לא רוצה להכניס לתוכו שפע, אלא אני פשוט רוצה לראות איך השפע המוחין יצא ממנו, נסתלק ממנו, זה דור מיטה. אז לכן ציירו רק את הראש שלו, את החבד שלו, ציירו אותם. את הלבושים לא רואים כאן, אבל רואים הכל צמא, צלמים גם לא רואים כאן, אבל את המם שזה מוחין, רואים אלה 16 שמות שראינו כאן. בצד ימין ראינו אב סגמה בן, בצד שמאל יקו דאסמה, כן, שמות יקו של על פי סדר אב סגמה בן, ובאמצע ראינו עוד 8 שמות שהם שם אקווה. אגב, אקווה זה שם שנקרא, זה ראשי תיבות את השמיים ואת הארץ, אומרים שזה גם שם של קפיצת הדרך.
לא מציע לנסות. אחר כך יש לנו פה מעליו את הנרן חי, זה אלה למעשה אקיה והוויות מנוקדות בניקודים של הספירות עצמם, שזה מדרגה יותר גבוהה מהמוחין, והכי חשוב להבין שכל זה הסתלק ויצא מעל גבי זה. אז מה אנחנו הראינו כאן? כאן הראינו למעשה איך בסידור מכוונים שזה נמצא בדור מיטה. איך אתה מכוון דבר כזה? אתה לא רואה שום דבר גשמי. אתה רואה מולך את הכלים של זה, ואתה רואה מעל הכלים של זה את כל המוחין והאורות שנסתלקו מהם, ואתה קורא את ההוראה, כמובן בעיניים, אתה לא, אתה תוך כדי אמירת מילת באהבה. הדבר היחיד שאתה אומר זה באהבה. אתה קצת מעריך בו במילה באהבה, ואז אתה רואה מולך וקורא בעיניים את ההוראה, ואז מסתלקים מנזה שני צלמים, ואתה רואה כאן רק את הצלם של אבא עומד מעל גבי רשע דזה. אבל איפה הצלם של אמא? לאן הוא הלך? הצלם של אמא, הכוונה, זה נקרא צלם, כל המערכת הזאת שראינו אותה כל צמא, הצלם הזה של אמא הוא למעשה נכנס אל הנוק, וזה ממש העמוד הבא בסידור. שם רואים איך שזה נכנס לנוק, ותרשו לי לפתוח את הסידור שוב, ולהראות איך זה נראה. אגב, מי שנמצא איתנו בקבוצה, אנחנו בלי נדר אחרי השיעור נשלח את הקובץ הזה, עם הסבר, יש כאן הסבר מסביב, זה נקרא שבילי הגן ראש השנה, אנחנו כרגע נשלח רק 2 פרקים, ושיהיו סיכום לשיעור שלנו, הוא יוכל לראות ולחזור על זה עוד פעם. הנה, כאן אני רואה את הכותרת, המשכת בינות וגבורות לנוק, ואני רואה מתוך הסידור את הלשון שכתובה כאן, ואתה מוחין דבינות וגבורות, דשני צלמים וכולי וכולי, הכוונה אותם בינות וגבורות, שיקראו כאן צלם דאימה, הם עכשיו הולכים להיכנס, בסוף ההוראה כתוב, הם הולכים להיכנס ליעקב ורחל, ויעקב ורחל זה כינוי לנוק, שאנחנו עוד רגע נחלק אותה לבחינה שנקראת לאה, ולבחינה שנקראת רחל. אז, כי כבר דיברנו על העניין הזה, שלמעשה, רחל שנמצאת באחורי זה, היא למעשה, יש לה חלק עליון שאנחנו קוראים לו לאה, וגם הוא יצטרך להינשא, ויש לה חלק תחתון יותר, שנקרא רחל, וגם הוא יצטרך להינשא. אז איך יקרה העניין הזה? אז אפשר לראות כבר במבט כללי, שהאקיה וההוויה בניקוד קמץ, שזה למעשה הגיע מהכתר של זה, זה לא כל מה שהיה בכתר של זה, זה רק הבינות והגבורות, הוא יעבור לכתר דלאה, כך כתוב כאן בהוראה, ואחר כך בצד ימין, האקיה וההוויה בפתח, וגם האקיה וההוויה בסגול, שזה החוכמה והחסד של זה, לא כולם אלא רק הבינות והגבורות שבהם, יעברו גם כן לאן ללאה. לאן? כתוב כאן לחכן דלאה. ובצד שמאל אקיה בית, עוד רגע אני אסביר, אקיה והוויה בניקוד צרה, שזה בינה, ואקיה והוויה בניקוד שווה, שזה גבורה, יעברו לבגה דלאה. העניין הוא כזה, אם אנחנו רואים את זה שהוא בקומה שלמה, ואנחנו אומרים שלאה נמצאת בגבו, בחלקו העליון, ואילו רחל נמצאת בחלקו התחתון, כאשר יסתלקו המוחין מזה החוצה, והבינות והגבורות ירצו להיכנס בנקבות, בלאה וברחל, אז תמיד לאה תיקח את כל הבחינות של הבינות וגבורות שהיא עומדת כנגדם. והיא עומדת כנגד, אמרנו, כך בד, זה כתר חוכמה בינה דעת של זה, וכנגד החסד והגבורה, והחלק העליון של התפארת, עד לחזה, קוראים לזה שליש תפארת. אז בעצם זה 7 שהם 6 ושליש. כתר, חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, זה 6, ועוד שליש תפארת. אז היא עומדת כנגד 6 ושליש ספירות של זה מאחורה, וכשמסתלקים המוחים ממנו ועוברים אליה, אז מה שהיא עומדת כנגדו זה היא לוקחת. את הבחינות של הבינות והגבורות הללו. לעומת זאת, רחל שעומדת יותר נמוך,
כנגד שני שלישי תפארת, מחזה תפארת ולמטה, וכנגד הנצח וההוד ביסוד של זה, כמובן העטרה, אז היא לוקחת את הבינות והגבורות של אותם בחינות שהיא עומדת גם כנגדם. זה יהיה הסדר. לכן, כשבא הסידור ואומר לי שהבינות והגבורות שהיו בכתר של זה, יעברו לכתר של לאה, חזק וברוך. אחר כך, הבינות והגבורות שהיו למעשה, הבינות והגבורות שהיו בצד ימין של זה, שזה בחוכמה שלו וביד ימין שלו, ילכו כולם לכל קו ימין של לאה. הבינות והגבורות שהיו בבינה של זה וביד שמאל שלו, בגבורה שלו, ילכו כולם לקו שמאל של לאה. ולעומת זאת, מה שהיה אצלו בקו אמצעי, ילך לקו אמצעי שלה, אבל מה היה אצלו בקו אמצעי? זה בחינת הדעת שלו, ובחינת שליש תפארת. זה ילך לקו אמצעי שלה. אבל מה שנמצא בזה, משני שלישי תפארת ומטה, דהיינו שני שלישי תפארת ונצח ועוד ויסוד שלו, זה ילך כבר לרחל. לכן גם הסידור מחלק את זה בצורה הזאת, שהחלקים העליונים שלו, שזה אקיה והוויה שהיו מנוקדים בקמץ, כתר שלו הולך לכתר שלה, שליה. ומה שהיה מנוקד אצלו בפתח, שזה חוכמה, ובסגול, שזה חסד, הולך ללאה. ומה שמנוקד אצלו בצד שמאל שלו, בצרה, שזה בינה, ובשווה, שזה גבורה, הולך גם ללאה. וגם אמרתי שהדעת ושליש תפארת שלו ילך ללאה. אבל ברגע שנגיע לשני שלישי תפארת שלו, או לנצח הוד ויסוד, זה ילך לרחל. אז עכשיו נביט עוד פעם בסידור ונראה את מה שדיברנו עכשיו. הנה. שוב נסתכל, אקיה והוויה בקמץ, זה בחינת הכתר שלו. אז הדינים שיש שם, שזה הבינות והגבורות, הולך לכתר שלה. בצד ימין אני רואה אקיה והוויה בפתח, זה בחינת חוכמה שלו, ואקיה והוויה בסגול, שזה בחינת חסד שלו. הבינות והגבורות שבהם הולכות, לפי מה שכתוב כאן בהוראה, לחחן דלאה. מה זה חחן דלאה? כל הקו ימין של לאה. צד שמאל, אקיה והוויה בצרה ואקיה והוויה בשווה, שזה הבינה והגבורה שלו, אז הבינות והגבורות שבהם הולכים לצד שמאל של לאה, שנקרא כאן בהוראה, לבגה דלאה. באמצע, מתחת כתר דלאה, אני רואה אקיה והוויה כפולים בניקוד או שזה המוצא, שזה דעת, ומתחת לזה אני רואה חצי אקיה, פעמיים, א' קי, א' קי, רק חצי אקיה, וגם רק חצי הוויה, יוד קי ויוד קי, בניקוד חולם, משום שאני רוצה לבטא כאן שזה רק שליש תפארת, אז כדי לבטא שזה שליש תפארת, הציור לא מצייר לי אקיה שלם והוויה שלמה, אלא רק חצאים שלהם, שזה כמובן פחות מחצי, זה שליש תפארת, וזה הולך, לפי מה שכתוב בהוראה, לדעת, דת ים, דעת, תפארת, יסוד, מלכות, דלאה. מתחת לזה, כאן אפשר בעצם למתוח קו דמיוני ולומר, סיימתי את העברה של הבינות והגבורות ללאה. ומתחת לזה אני רואה, כתוב בש דתת, הכוונה בית שלישי דתפארת, ואני רואה עוד פעם חצי אקי, את החצי השני של האקי, את היוד קי, פעמיים, וחצי הוויה, פעמיים, שזה וו קי, בניקוד חולם, זה תפארת, הם הולכים, לאן? הם ילכו כבר, מכאן זה כבר הולך לרחל. אז אלה ילכו לכתר של רחל, כשאני אלך ימינה, אני רואה אקיה והוויה בניקוד חיריק, זה נצח, זה ילך לכל קו ימין של רחל, ומתחת אני רואה אקיה והוויה בניקוד קובוץ, זה ילך לכל קו שמאל של רחל. ומתחת לזה אני רואה את האקיה והוויה כפולים בניקוד שורוק, וו עם נקודה באמצע, כל זה ילך לקו אמצעי של רחל. ומתחת אני רואה אקיה והוויה משונים, בניקוד צבאות, שווה, קמץ, חולם, צבאות. זה הולך למלכות של רחל.
נמצא באמת, ראינו והבחנו כאן דבר נכון, שאת רוב הספירות של זה לוקחת לאה, כי היא עומדת כנגדם, למרות שהיא לא אשתו העיקרית, כי רחל היא נקראת עקרת הבית, ובכל זאת רחל נראה שלוקחת פחות, משום שלאה לקחה 6 ולאה לוקחת ורחל, לאה לקחה 6 ורחל לוקחת את הנותרים, שזה 2 תפארת ונע הים. אז נמצא שרחל לוקחת פחות. אבל על כל פנים, את שניהם צריך להעביר להם את הבינות והגבורות, וזה בונה אותם בקומה שלמה באחורי זה, בזמן שזה בדור מיתה. וזה קורה מתי? ביום ראש השנה, כלפי הזון דקללות השנה. שוב נחזור ונאמר, הנסירה הפעם תיקח 9 ימים עד כניסת יום הכיפורים. גם ביום הכיפורים יש נסירות, אבל הן כבר לבחינה אחרת. וכל יום ננסרת ספירה אחת. ואף על פי שהנסירה לא נשלמת, אנחנו כבר נביא ביום ראש השנה את המוחין דפנים עבור מה שכן ננסר, דהיינו ביום ראש השנה הראשון ננסר הכתר, אנחנו נביא עבורו את המוחין דפנים, וביום ראש השנה השני ננסרת החוכמה שלהם, נביא עבורם את מוחין דפנים גם כן, וזה באמצעות השופר בשני ימים הללו של ראש השנה. טוב, אז למה יש באמת 2 ימים של ראש השנה? לפי התלמוד זה מבואר שהיו מתאחרים העדים מלבוא, והיו מתקלקלים הלוויים בשיר, ולכן התקינו חכמים שיהיו 2 ימים של ראש השנה, באופן כזה שבאו העדים מאוחר, מה שקוראים בתלמוד מן המנחה ולמעלה, ואז יהיו עושים את אותו יום קודש ולמחר קודש, והם קדושה אחת, ויש לזה גם נפקא מינה בהלכה לכמה דברים. ובכל זאת אנחנו מברכים בשניהם שהחיינו, אמנם זה דבר שהיה בספק בפוסקים, וכתב מרן שטוב לקחת פרי חדש, אבל למעשה כולם כתבו שהם מברכים שהחיינו גם אם אין פרי חדש. זאת אומרת שיש תוקף ומהות מיוחדת לכל יום בפני עצמו. אז פעם קראתי על דרך החסידות ועל פי רבנו הארי, שכיוון שרבנו הארי אומר שיום ראשון הוא דינה קשיא, ויום שני הוא דינה רפיה, וידוע שהעולם, הקדוש ברוך הוא, המאציל העליון, רצה לברוא את העולם במידת הדין, אבל אחר כך חזר ושיתף עמו מידת הרחמים. אז כאשר מתחילה שנה חדשה ולמעשה יוצרים את העולם מחדש, שזה למעשה זון דקללות השנה, אז ביום הראשון זה בחינה שנקראת דינה קשיא, כמו מה שעלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין. והיום השני הוא בחינת דינה רפיה, כמו הבחינה של חזר ושיתף עמו מידת הרחמים. ככה הסבירו על דרך החסידות, וזה המשכה מתוך דברי רבנו הארי. אבל למעשה כשרבנו הארי אמר שזה דינה קשיא ודינה רפיה, הוא התחיל קצת במשהו קודם, כי ידוע שהעולמות נחלקים לפנימיות ולחיצוניות, ואנחנו בדרך כלל בימות החול מחלקים אותם עוד יותר מאשר פנימיות וחיצוניות, כי אנחנו מחלקים גם את הפנימיות לפנימיות וחיצוניות של הפנימיות, וגם את החיצוניות מחלקים לפנימיות וחיצוניות של החיצוניות. ויש שם הבחינה שנתקנת על ידי 4 מעשים ביום חול, מה שתמיד דיברנו על 4 מעשים שעושים בבוקר, יפנה ויטול, טליתות, תפילין, יד, ראש. הבחינה הזאת נקראת חיצוניות דחיצוניות, זו הבחינה הכי נמוכה. ויש עוד 3 בחינות שנתקנות במהלך קריאת שמע ובמהלך ברכת אבות, שהן נקראות הפנימיות של החיצוניות, ועוד 2 בחינות של הפנימיות, פנימיות וחיצוניות בפנימיות, וזה גרם לזה שיש למעשה בסידור 3 מסלולים שנוסעים בהם, בקריאת שמע ובברכת אבות, כי צריך לתקן הכל. גם בראש השנה ישנה חלוקה כזאת, והיא עוד יותר מפורטת, אבל על כל פנים ישנה חלוקה כזאת שאומרת שהיום הראשון הוא בחינת פנימיות, והיום השני הוא בחינת חיצוניות. זאת אומרת שלמעשה המערכות הללו שנקראות זון דקללות השנה, יש להם חלק שנקרא פנימיות, ואיתו מתעסקים, או נאמר יותר מדויק, מתחילים להתעסק ולא גומרים ביום הראשון של ראש השנה,
וישנה בחינה שנקראת חיצוניות של המערכות הללו, שאיתה אנחנו מתעסקים ביום השני של ראש השנה, נוסף למה שאנחנו משלימים השלמות עבור היום הראשון של ראש השנה, משלימים עבורו השלמות ביום השני. אז יש כאן כמה וכמה בחינות שצריך ללמוד אותן בצורה יותר מפורטת. ועל כל פנים, אז זה מסביר למה יש 2 ימים של ראש השנה. אבל כמו שאמרנו, הרי הנסירה לא מסתיימת גם ב2 ימים של ראש השנה, אלא רק כתר וחוכמה של אותם בחינות, בפנימיות ובחיצוניות ננסרים, ואחר כך צריך להמשיך ב10 ימי תשובה את הנסירה, וצריך גם להביא את המוחין של הפנים, ואין לנו שופר ב10 ימי תשובה, אין מצווה לתקוע בשופר ב10 ימי תשובה, כי באמת רואים מכאן שעיקר הנסירה היא תמיד, היא הבחינות היותר ראשיות. 2 ראשים יש לנו כאן, כתר וחוכמה, שהם 2 ימי ראש השנה שהם נחשבים ראשי השנה. ובאמת את הבחינה של הפנים שלהם צריך תורח גדול להביא אותה, והתורח הזה נעשה על ידי תקיעת שופר. לעומת זאת, בימי הנסירה האחרים שיהיו ב10 ימי תשובה, אנחנו גם נכוון נסירה וגם נכוון הבאת מוחין לפנים בכמה מילים בתפילה, שיש לנו שם באהבה המלך עוזר ומושיע ומגן, ולא נצטרך בשביל הדבר הזה שופר. בכלל יסוד בקבלה שרואים אותו בהרבה מקומות, וקשה לתת דוגמאות עכשיו, אבל שהבחינה הראשונית והראשית נעשית בתורח גדול, ואחר כך העניינים נעשים ביותר קלות, אחרי שטורחים בהתחלה על הדברים. אז כאן יש דוגמה לעניין הזה. אז בעצם, אם נסכם, גם עשינו עכשיו איזושהי הבנה של המהלך הכללי, במה עוסקים. בחודש תשרי עוסקים בבחינת הזמנים, רוב החודש, 21 יום, 22 יום, ראשונים של חודש תשרי זה בחינת הזמנים, ואנחנו עוסקים בזון דכללות השנה, בבחינת הגבורה שלהם, ואנחנו עובדים לפי מודל שנקרא, אמרנו אחור ונסירה ופנים וזיווג, אבל הוא לוקח 21 יום עד יום שמיני עצרת, ששם נעשה הזיווג. איסרו חג אגב זה משהו שקשור לזיווג של שמיני עצרת, איסרו חג זה נקרא ימי הקליטה, של היקלטות הזה, ובסופו של דבר זה מיועד להולדת נשמות, והולדת שפע לשנה החדשה. אז על כל פנים, זה המודל, אבל הוא לוקח יותר זמן, יתאחר הדבר, גם בעיקר בגלל חטא אדם הראשון, והתחלנו לדבר על זה שבראש השנה, הפעולה של השופר תיכנס במוחין דפנים, אבל לפני זה אנחנו נצטרך לבנות את זון אחור באחור, מתחילת התפילה עד לתיבת באהבה, ואחר כך בתיבת באהבה לנסור, והנסירה תהיה רק חלקית, יום ראשון רק כתר, יום שני מצטרף החוכמה, יום ראשון עוסקים רק בפנימיות, יום שני מוסיפים את החיצוניות של העולמות, וכבר נתחיל בשופר להביא את בחינת הפנים לאותם בחינות שנסרנו ביום ראשון וביום שני, ואחר כך בשאר ימי התשובה, ימי תשובה נמשיך את הנסירה ונעשה כל פעם נביא גם את בחינת הפנים, עד שנשלים את כל הבחינה הזאת של זון דכללות השנה, שלקראת כבר יום הכיפורים היא תהיה שלמה בעניין הזה של נסירה ובחינת פנים שהובאה אליהם, ויום הכיפורים כבר יש דברים יותר נשגבים ויותר גבוהים מהעניין הזה, לקראת הזיווג בעזרת השם הבא עלינו לטובה בשמחת תורה תשפ"ו. אז יהיה רצון שנזכה באמת לעשות את זה כמו שצריך, יותר טוב משאר שנים, ושהקדוש ברוך הוא ירעיף על עמו ישראל ברחמיו, רחמים גדולים, חסדים גדולים, ישועות גדולות, גאולה גדולה. שמחנו כי מות עיניתנו שנות ראינו רעה, יראל עבדיך פעוליך והדרך על ביניהם. שיהיה לכולנו חודש טוב ושבוע טוב ובשורות טובות.